אמנם אי אפשר לטוס לחו"ל, אבל תאמינו לי, מה שקורה בוול סטריט זה רכבת הרים משוגעת, זה ממש כמו לקחת כרטיס לדיסני או ליוניברסל סטודיוס. אז כן, ברוכים הבאים לוול סטריט. זה הטירוף שקורה לנו בימים האחרונים, יום עולה, יום יורד, יום אדום, יום ירוק, יום עוד שנייה השמיים נופלים, יום כולם באופוריה. אז בואו נעשה סדר בעניינים, נדבר על החדשות. נדבר בעיקר על משהו שהדליק לי נורה אדומה בדיווח התוצאות של נייקי, ואז הלכתי אחורה גם לבאבה וגם לטזלה. ואני לא, לא רגוע עם מה שקורה בסין, נדבר על זה. נדבר על uh, Square, שלדעתי נמצאת בנקודה מאוד מעניינת. בקיצור, יש לנו עוד כל מיני מה, מה לדבר, וגם אולי אחד הדברים שמפחידים אותי דווקא, במה שקורה ב-S&P 500. אז מוכנים לזה? קדימה, מתחילים! טוב, אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם. כמובן, ברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה בצד השני של העולם. שפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה זה דעתי בלבד, אינה המלצה לפעולה, אני לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות ביוטיוב. וכן, בזמן שאני מקליט את זה, עדיין לא הגענו לעשרת אלפים, אנחנו ב-9,000, 950, אנחנו מאוד מאוד קרובים. וכן, למי שטועה, זה לא משקפיים בלי מספר, זה משקפיים עם מספר, אני באמת שלא רואה את האותיות הקטנות. וכן, ראיתי בלייב שכתבתם, שאתם חושבים שזה סתם משקפיים. משקפיים אמיתיות לחלוטין, תאמינו לי. אז 9,950, אולי כשאתם רואים את הוידאו כבר נהיה בעשרת אלפים, וזו חגיגה גדולה, וכשנהיה בעשרת אלפים נספר לכולם מתי יהיה לנו לייב מיוחד. כבר אני יכול לגלות, לגלות לכם שזה יקרה שבוע הבא. זה הערוץ שלנו, מעל 300 וידאויים שונים. הרבה דברים, חדשות, עדכונים, איך להיות משקיע יותר טוב בכלל בימים הקרובים, וכל מיני וידאויים שיעשירו לכולנו את הידע. בקיצור, הרבה מאוד דברים. אם אתם רוצים לקחת את זה צעד קדימה ולגלות למה אני חושב שאין פייס בנקודה מאוד מעניינת, או צ'אטים, לדבר עם חברים אחרים, להתייעץ, לחשוב, בעיקר לשפר את היכולות. טריידינג, uh, מסחר, השקעות, אתם מוזמנים לדיסקורד שלנו, רישום מתבצע דרך הפטריון, כרגיל, אתם מכירים בעצם את כל מה שקורה כאן. אז בואו נתחיל, מי שיפרה לנו במהלך הלייב זה הנשיא ביידן. ורגע, אתם יודעים לפני שבואו נדבר על הלייב, מי שלא היה בלייב, אז אתמול בערב עשינו לייב, אייל שמילוביץ' ואני, בעיקר אייל שמילוביץ', אני בסך הכל שאלתי את השאלות שלכם, הבאתי את הדברים שמעניינים, על השקעות, על הצלחות, על... מה קורה כשמשקיעים בחברה לא טובה, איך, איך הוא ואיך הם בגרבר כהוא מסתכלים על חברות. מאוד מאוד מומלץ. אני חושב שהייתה שיחה, לפחות בעיניי, מאוד מעניינת, שעזרה להבין גם איך משקיעים אחרים, שהם לא בערוץ הזה, או לא מה שאנחנו שומעים, חושבים ורואים, ובחלק מהדברים אתם תופתעו או לא תופתעו, שאנחנו חושבים די דומה. אז אני מאוד ממליץ לראות את הלייב הזה. בזמן הלייב, ביידן עלה ונאם. אז המצב כרגע בארצות הברית באמת שהאומיקרון תופס את מרבית התחלואת קוביד, אבל אמנם נפטר בן אדם אחד בטקסס, אבל זהו, זאת אומרת הוא מתפשט מאוד מהר. ג'ים קרמר כמובן ממשיך לפמפם את זה שהוא נדבק, לא נדבק, בשעה כזאת, זה סיפור קצת הזוי בעיניי. כנראה גם הוא הדביק בכלל עוד אחד מ-CNBC, קיצור, באמת סיפור הזוי. אז ביידן לא היה לו ברירה, והאמת, לזכותו ייאמר, הוא נעמד מול התקשורת בכל פעם שיש בעיה. ובעיקר, ניסה לשעמם. כן, אני יודע, אתם תרשמו, בטח, הוא סליפי סליפי.ג'ו וזה, בסדר. הוא בעיקר נתן נאום שאומר, חברים, לא דרמה, אנחנו נפעל כמו שצריך, הולכים לשלוח 500 מיליון בערכות בדיקת קוביד לבתים. איך יעשו את זה, אין לי מושג. אבל הולכים לשלוח כדי שכל אחד כאילו יוכל לבדוק את עצמו ולצאת חיובי או שלילי או כל דבר אחר. אחלה יוזמה. במקביל, הוא דיבר על עוד משהו. הוא דיבר על זה שלא יהיו סגרים, אמריקה לא תיסגר, לא, י... לא ימנעו מאמריקאים לטוס, להיכנס, לצאת או כל דבר אחר. אז זה הדבר השני שהוא דיבר, בעיקר הרגיע. והדבר השלישי שהוא ציין, והוא דיברתי עליו בווידאו של אתמול, זה תוכנית ביל בק בטר, התוכנית התשתיות של ביידן. לא ירדה מהפרק, היא עדיין על הפרק, ועדיין יש סיכוי שהיא תקרה, והוא וג'ו מנשן ימצאו פתרון, והאמת כבר היו היום כותרות לאורך היום. על זה שג'ו מנשן פתאום קיבל כל מיני אה, אה, מיילים שאולי כדאי לו לא, לא להתנגד, מ, מ, בעיקר מהאנשים מה, מה, מהסטייט שלו. אז זה הסיפור, בסך הכל הרגיע את השווקים, וגם אפשר להגיד יחסית לנאומים שבהם ביידן עולה והבורסה אולי נופלת, או פאוול והבורסה נופלת, ה-SNP שמר על כוחו, גם הנאסדה, גם ה-SNP, גם ה-IWM, אז בסך הכל, היה נאום טוב. בואו נמשיך. אתמול באמת הרבה מניות, של בילבאק בטר ירדו, ושימו לב, אותן מניות, אותן מניות הסולאר, N-Phase, SolarEd, שאתמול ירדו בחדות, היום עלו חזרה, אז אני לא יודע אם הם השלימו את כל הירידה, אבל בסך הכל תקנו חזרה. הסיבה לזה באמת, כי חוזרת ה... לא, לא יודע אם להגיד אופטימיות, או, או האמונה, שתהיה תוכנית בילבאק בטר, ישקיעו בתשתיות, הרי בסוף... השקעה בתשתיות היא להביא מקומות עבודה לאמריקאים. זה לא משנה אם אתה דמוקרט או רפובליקני, אתה לא רוצה להיות חתום על זה שלא רצית להביא. איפה הם אה, לא אוהבים את כל הסעיפים? במקומות שסתם נותנים לאנשים כסף, ושם הם אומרים, זה אנחנו לא רוצים, זה דבר אחד. דבר שני, זה במקומות שבהם מעלים מיסים. כמובן, איפה שמעלים מיסים, רפובליקנים בטוח לא רוצים, וגם דמוקרטים במידה מסוימת. אז התוכנית בגרסה כזאת או אחרת, כמו שאמרתי, גם בווידאו אתמול וגם היום בבוקר לחברי הקהילה בסוף לעגל את הריבוע או לרבע את המעגל, לא יודע איך קוראים לזה בפוליטיקה, אז זה יקרה. אז חוץ מזה, האמת, המשקיעים כבר די, די מיצו את כל הירידות, כנראה, והם כבר מתכוננים לקריסמס, אפשר לראות שהרבה מהם כבר מתראיינים מכל מיני בתי הערכה ומלונות שהם נמצאים בהם, ולכן אין כמעט חדשות. באמת, שום דבר מיוחד לא מניע את השווקים כרגע, חוץ מ... להרגיע את המצב, וביידן יותר מזה גם אומר, חברים, אתם יכולים לחגוג את החגים בצורה בטוחה ורגועה, תהיו עם מסכות, תשמרו על עצמכם, תתחסנו, אבל עוד פעם, מרגיע, מרגיע, מרגיע. ולכן, כמו שאנחנו יכולים לראות, השוק התנהג בצורה בסך הכל טובה מאוד היום, הדאו ג'ונס עולה בכ-1.5, ה-SNP ב-1.5, הנסדק בקצת מעל 2%, וכמובן הראסד ב-2.66, וכן, חששות האומיקרון. ירדו, קרניבל קרוז עולה ב-8.5 אחוז, 8.66, MGM עולה, ווין ריזורטס עולה, הייט עולה, בקיצור, היום שאחרי חוזר לשלוט בעניינים, עד הפעם הבאה שימאס לכולם וירצו שוב להלחיץ את כולנו. מה קורה? רגע, בוא נשים את ההיטמפ, ואז אני רוצה לדבר על מה מטריד אותי ב-SNP עדיין. אז זה ההיטמפ של היום, תראו מה זה, ה-Day, S&P. פייזר היחידה שהיא אדומה, יש גם ג'יין מג'אנג'ה קצת אדומה, בסך הכל אנחנו רואים ירוק, אקרוס דה בורד, כמו שאומרים, מייקרון אתמול, MU שנמצאת פה, דיווחת תוצאות מצוינות, המנהל היום עולה ב-10.7%, uh, בהתאם למה שראינו בווידאו אתמול, אנבידיה עולה, אפל עולה, מייקרוסופט עולה, גוגל עולה, בקיצור, כסף חוזר לשוק, בסך הכל בצורה טבעית והגיונית, ואפילו טזלה עולה, ולכל מי ששאל אותי אם אילון מאסק סיים למכור או לא, מבשרת את זה שהוא שילם, מצד שני היום בנקודה מסוימת, היום בבוקר הייתה ירידה של המניה יחסית, ירידה משמעותית, אז חושבים שאולי הוא שילם, אנחנו נדע בימים הקרובים אם הוא סיים לשלם את המיסים שלו או לא, לפדות או לא, ואם אנחנו רק נקפוץ שנייה לשוק הקריפטו, לפני שנדבר על סין, אז גם שוק הקריפטו מתחיל לקבל קצת אהבה, הביטקוין כבר על 48, 48, 8, מגרד את ה-4,000 מלמטה למעלה. לא מספרים עדיין מדהימים, הכסף עוד לא מגיע לשם בצורה משמעותית, אבל אנחנו נמשיך ונראה את זה בווידאוים הבאים. לפני סין, מה מטריד אותי ב-SNP? אז זה <coughs> גרף ה-SNP, בואו נפתח אותו גדול יותר. זה גרף ה-SNP, נוריד את 4850 ואני אקח רגע את הסמן שלי ואני אצייר לכם. אנחנו רואים טופ אחד, ואנחנו רואים טופ שני. בואו נצבע את זה בצבע אחר, בצבע כתום, שזה יבלוט יותר, ואני אגדיל את ה... הק... אוקיי. אתם רואים שיש לנו טופ וטופ? יופי. התופעה הזאת נקראת דאבל טופ. דאבל טופ, שימו לב, דאבל טופ. וכשדאבל טופ קורה, אתם רואים מה קורה אחרי? ירידה. כל מי שרוצה לחקור דאבל טופ, מוזמן, זה אינוויסטופידיה. אתם יכולים ללחוץ דאבל טופ ואתם תראו את זה שם. האם ה-SNP ייצר דאבל טופ, ובעצם כל מה שראינו עכשיו זה תופעה שנקראת... אה, אה, אני, אתרגם אותה, אני אתרגם אותה מאנגלית, אה, קפיצת חתול מת פחות או יותר, אה, dead cat bounce, שבעצם זה עלייה והכל ייחלש. אני לא יודע להגיד, אנחנו צריכים בדיוק את מה שאמרתי בווידאו של, איזה יום זה היה שדיברתי על המשכיות פה, בווידאו של סוף שבוע, אנחנו חייבים לראות המשכיות. אנחנו צריכים לראות את הקונים נכנסים לפעולה, אנחנו צריכים לראות את הווליום. עול... רגע, את הווליום. עולה, כי היום, היום הוא לא עלה מספיק, בסדר? הווליום שלו מוכרים בימים האחרונים היה גבוה מהווליום שלו קונים. אנחנו צריכים לראות ווליום נכנס, אנחנו צריכים לראות את ה-SNP ממשיך לעלות, ואז נוכל להניח שאנחנו מתחילים בסנטה רלי. אז כן, זה נורא נחמד לראות את התיקים ירוקים, את המדדים ירוקים, אבל אני אומר, צריך עדיין להיזהר, אני עוד לא ב-100% משוכנע שאנחנו יצאנו מטווח הסכנה, בעיקר בגלל הדאבל טופ. אז זהו. לא נכנסתי למקלט, לא מכרתי היום שום דבר, לא נערכתי, לא קניתי אינברסים ולא עשיתי פוט על השוק או שורט על השוק, לא. אבל צריך להיות זהירים, צריך לא לחגוג עכשיו, אלא בעיקר לחכות להמשכיות. כי אם ה-S&P ישבור <coughs> את מבנה הדאבל-טופ ויוכיח שזה לא היה דאבל-טופ, אז סבבה, אז אנחנו במצב טוב, אני אמחק פה שבטעות זה לא יישאר, שלא יקבל רעיונות להיות דאבל-טופ, אני אמחק את הקווים, יופי. אז זה ה-S&P, זה מה שהטריד, בסך הכל נרגענו. בואו נדבר על סין, כי אני יודע שאפילו רענן כתב בלייב של אתמול שהוא נורא רוצה לדעת. אז אני אגיד לכם מה, <coughs> מה פתאום קרה בסין שהדליק לי נורה. חברת נייקי דיווחה אתמול תוצאות, דיווחה תוצאות טובות. מניה עולה, התוצאות שלה עולות, יותר אנשים קונים, הכל בסדר. ברבעונים הקודמים אחד הדברים המרכזיים שהעלו את נייקי, היו המכירות בסין. שהם דיווחו כל הזמן שבסין הם מוכרים, וסין אוהבים את המותגים שלהם, אייר ג'ורדן ודברים אחרים וכולי, ו... סין, סין, סין. ופתאום איפשהו בשולי הדברים, הייתי בעמוד הזה, אני אזוז על זה עוד פעם, בשולי הדברים, פתאום סין נחלשה, אני לא אמצא את זה עכשיו, זה ברור כי הזזתי מאיפה שזה היה, אבל אני, יש סיכוי שאני אמצא את זה עוד שנייה, סין נחלשה ב... רגע, Sales in greater China fell 20%. אוקיי? Okay, המכירות ירדו ב-20%. אף אחד לא דיבר על זה, כולם השתיקו את זה, אבל אז פתאום זה התחבר לי לעוד משהו שראינו. עליבאבא, חברה סינית. עזבו רגע את כל הבלאגן עם הממשל, בואו נסתכל על התוצאות העסקיות שלה. עליבאבא, ברבעון האחרון, לא עמדה בציפיות. עכשיו נכון, היא ירדה בגלל הרבה דברים אחרים, אבל היא לא עמדה בציפיות. אתם רואים פה את כל האדום. ה-earnings per share שלה היה פחות ממה שהאנליסטים חזו. ועוד הרבה פרמטרים היו מתחת למה שציפו, שימו בצד רגע את ביצועי המניה, מסתכל ביצועים עסקיים. זאת אומרת שסין נחלשה גם לאליבה במותג סיני. זה חיבר לי את תוצאות המכירות והמסירות של טסלה בסין בחודש נובמבר, שהיו טובים, אבל לא היו מאוד טובים. אז נכון שהם היו טובים, אבל היו בינוניים. גם דיברנו על זה פה, לדעתי, כשזה הופץ, אני אגדיל אפילו את הזום, שתראו. אבל אפשר לראות את המסירות ואת הייצוא של טסלה בסין, ולא, זה לא התחרות, זה לא, זה ממש לא, התחרות לא אכלה להם את העוגה, כולם, יר, לדעתי כולם ירדו. זה מראה על ירידה בסין, זה אומר, ויכול להיות שאני טועה, יכול להיות שאני טועה, לא לקח את הדברים שלי עכשיו, זה. אבל גם נייקי, גם בבא, גם טסלה, נחלשים בסין, תוסיפו לזה את הכותרת שהבנק המרכזי הסיני החליט פעם ראשונה בכלל להוריד את הריבית, שאני לא באמת יודע אם זה קשור לכל מה שדיברתי עכשיו או לא, אולי זה בכלל אפילו הפוך למה שדיברתי עכשיו. כל זה אומר שמשהו קורה מתחת לפני השטח בכלכלה הסינית, והוא בכלל לא קשור לשום דבר שאנחנו מדברים עליו, לא על חברות המכוניות כמו NIO ו וכל דבר אחר, אבל זה משפיע על משהו שקורה בתוך סין. אז אני לא יודע להגיד אם עכשיו מה צריך לעשות או איך צריך לעשות, אני מדליק לכם את הנורה, למה? כי אלפי אנשים צופים בכל וידאו, אולי אתם תוכלו לרשום בדגור, להגיד וואלה, אתה יודע, גם בחברה הזו וגם בחברה הזו, ונתחיל לאסוף את זה ונבין שאולי משהו קורה בסין ונדע לתת לעצמנו התראה מוקדמת. אז לכן אני מדליק לכם את הנורא, כי אני לא שמעתי אף אחד מדבר על זה עדיין, ויכול להיות שאני גם טועה, יכול להיות שסתם אני אה, אה, במקרה חיברתי בין שלושה דברים שלא של קשורים, אבל שימו לב, סין כרגע מטרידה אותי מאוד, בעיקר בגלל הדיווח של נייקי. אני אומר שוב, זה היה הדבר המרכזי שהטר סקוואר, לא שאלתם אותי הרבה פעמים על סקוואר, ובשיחה עם האל שמילוביץ' היא עלתה, ואתם יודעים מה, הלכתי ושוב הסתכלתי עליו, ואני חושב שסקוואר נמצאת בנקודת כניסה מאוד מאוד מעניינת, גם בוריס מה, מהקהילה שלנו גם הסתכל וגם אמר, תקשיב, היא נמצאת בנקודת כניסה מולה. אז אני רגע אסביר מה אנחנו רואים, שניה לפני זה. קודם כל, נתחיל דווקא עם האינדיקטורים. בסדר? אני אתחיל עם ה-RSI, Relative strength index. כל פעם שהוא מתחת לקו המקווקו, זה אומר שהמנייה נמכרה יותר מדי, כל פעם שהוא מעל הקו המקווקו, זה אומר שהיא נקנתה יותר מדי, ובדרך כלל המחיר ירד. שימו לב, Square בתקופה האחרונה נמצאת באזור ה-Oversold, דהיינו מכרו אותה יותר מדי. זאת אומרת שזו אינדיקציה טובה לכניסה, בהינתן וזו חברה טובה כמובן, יש חברות שיכולות להיות הרבה פעמים עם כי הן פשוט גרועות. במקרה של Square היא לא חברה אה, לא טובה. אפשר לראות שברמת הווליום, אני אצמצם רגע את הזום, ואז הווליום יגדל לנו. ברמת הווליום אנחנו רואים שיש פה ווליום יחסית טוב, גם של קונים וגם של מוכרים, זאת אומרת שיש התגברות, גם אפשר ממש לראות שיש התגברות של מוכרים על פני הווליום של ה... Hey, התגברות של קונים, סליחה, על פני הווליום של המוכרים. כמעט בכל אחרי יום מכירה תמיד יש יום חזק יותר של קונים, זאת אומרת הקונים נכנסים לפעולה, שזה אינדיקציה שנייה שהיא אינדיקציה טובה. והדבר השלישי, אתם זוכרים שאמרתי ש... ושוב, אני לא אסבך אתכם עם איך מחשבים פיברונצ'י או כל דבר אחר, אבל בגדול את ה... אני לוקח את העלייה שהיא עשתה, בעצם ממרץ 2020, את כל העלייה הזאת, ואם אני מחלק אותה באמצע, במקרה של סקוור, היא ממש יושבת, זה הקו הכתום שאתם רואים, אני אגדיל את המסך שתוכלו ממש לראות, רק שנייה, נסדר את זה. אתם ממש יכולים לראות שהיא נעצרה כמו תמיכה. על הקו הזה, על קו ה-50% של הפיבונאצ'י, על קו תיקון ה-50%, משמעות שהיא תיקנה 50%, 50 מהירידה שלה. עכשיו כן, יש לה עוד סיכוי לרדת עוד קצת, והיא גם לרדת עד 128 וכולי, אבל נראה שהימים והווליום עצרו לה או בלמו לה את הירידה, ויש סיכוי, אני רגע המחקנו מפה את הקשקושים הישנים שלי, ולכן אני כן רואה סיכוי שסקוויר עכשיו מתקנת, או לפחות נמצאת בנקודת קנייה. או תחילת קנייה בדולר קוסט אבריג' מאוד מעניינת. אז הוא סקוואר, אני חושב ששווה לשים אותו ברשימת מעקב. אני אישית כבר מחזיק מניות של סקוואר, יכול מאוד להיות שעוד נר או שניים כשהיא תעבור סביב ה-187, אני אוסיף אליה עוד, כי זה ייתן לי מה שנקרא confirmation, אישור לזה שסקוואר באמת שינתה מגמה, ואז אני אוכל להגדיל את הקנייה, וכן, זה יעלה לי את המחיר הממוצע, אבל זה עדיף מלשים פה עכשיו את כל הכסף, את כל כמה שרציתי לשים על סקוואר. ואז היא תרד ואני מפסיד. אז זה חלק מ, מהדרך שבה אני אכנס לסקוואר מדורג, אני אתן לה לעלות, לייצר מעכשיו שפלים עולים, את הדבר הזה אני ארצה לראות. אם הקו גם יעבוד, אני אראה לכם. אני ארצה לראות עולים, יורדים, בודקת תמיכה ועולה, ואז באמת אני אגדיל. ההערכה שלי שהיא, שהיא תגיע איפה שיש לה פה איזה... אתם רואים את, את, את התמיכה הזו? יש לזה תמיכה באזור 192, לדעתי, שם היא, היא תיעצר בגל הזה ותתקן כלפי מטה. אז זו הערכה שלי, אם אני אעשה פה רגע איזה סיכון סיכוי, אמרנו, נגיד עד 190, יש לה 11% לעלות, ואם אני אראה שהיא מתקנת כלפי מטה, למי שלא נמצא בתוכה, שיחכה פשוט, מי שנמצא ורוצה לצאת כי זה טרייד, אין מה, אם, אם התמיכה הזאת נשברת, היא יכולה גם לרדת עד 128. ככה אני הייתי נכנס בזהירות שוב. חוזר חזרה, מוודא שה-SNP מתנהג כמו שצריך, שה-QQQ, שזה הנסדאק, מתנהג כמו שצריך, ממשיך לעלות. בסך הכל הם, נסגר, הם נסגרו מעל הממוצעים הנעים, ממוצע 50 במקרה של הנסדאק, וגם ממוצע 50 במקרה של ה-SNP. אז זה כן נותן מקום לאופטימיות, אבל זהירות. הזהירות עם ה-SNP, זהירות עם סין, וכן, אני אשמח לשמוע מכם בתגובות, ו בעיניי נראית מאוד מאוד אטרקטיבית, <coughs> סליחה, או... לכניסה או להגדלה, כל אחד זה, ואני מזכיר, אני לא יועץ פיננסי, כל אחד חייב, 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 כל אחד ואחת חייב לבדוק או חייבת לבדוק לפני כניסה. אז כרגיל, חברים, אני ממש מקווה שכשאתם רואים את הוידאו הזה, אולי לא כבר נהיה בעשרת אלפים ונוכל לחגוג ויהיה מעולה, וכן, נתחיל לסמן לעצמנו את, ה את היעד הבא אחרי עשרת אלפים. אז אם נהנתם, פרגנו בלייק. אם לא ראיתם את הלייב של אתמול עם אייל שמילוביץ', תפנו לכם שעה. אפילו אפשר להריץ את זה, זה, היה בעברית, אז אפשר להריץ את זה לשמוע. הייתה שיחה מאוד מעניינת, שיחה שיכול להיות שלא נסכים עם הכל, אני בטוח שחלק מהאנשים לא הסכימו עם הדעות שלו על חברות הסיניות, אבל לפחות אנחנו נשמע דעה של עוד אנשים וזה יעזור לנו לגבש הרבה יותר טוב את הדעה. אז אחרי שעשיתם לייק, סאבסקרייב אם לא עשיתם, וכרגיל, עד הווידאו הבא. יאללה ביי.